שלום רותי תידר, עובדת סוציאלית ומנהלת מחלקת הסיוע באגודת אפרת. שלום וברכה. שמחים שאת איתנו. בתקופה האחרונה שר הבריאות ניצן הורוביץ מנסה לקדם את הרפורמה בוועדה להפסקת הריון. מה דעתכם על זה? וואו. האמת היא שלפי דעתנו זה בכלל לא ישנה שום דבר. הוועדות שהיו אמורות לפי החוק להיות מן מעצור, מן רגע, תחשבי על זה, תבדקי עם עצמך אם זה באמת נכון. ובעצם בהגדרות של החוק גם יש הוראה שהוועדה אמורה לשכנע את האישה לא לעשות את ההפלה, כן? אז בהפלות, בוועדות להפסקת הריון, 99, מעל ל-99 אחוז מהנשים שפונות אליהם מקבלות אישור. אז זה לא משנה כל כך. כן. אבל עמדתכם בנושא היא לא, כאילו לא משנה לכם השלבים, השבועות. לפני כ-5 שנים, בוועדת הכנסת לשוויון מגדרי וקידום מעמד האישה, אגודת אפרת, אנחנו, דוקטור שוסהיים ואני, הצגנו נייר עבודה, שהצענו לבטל את הוועדות להפסקת הריון. כי הן לא ממלאות את התפקיד שלהן. בשני תנאים. אחד, שמרגע שהאישה אומרת לרופא שהיא רוצה לעשות הפלה, יעברו 72 שעות עד לביצוע הפלה. כלומר, היום אישה שנכנסת, חוץ מבית חולים אחד בארץ שאני מכירה לפחות, מהרגע שהיא מקבלת את האישור להפלה, היא נכנסת לחדר השני ותעשה את, תעשי את ההפלה. אילו אין לה שהות לחיות עם זה רגע ולהתלבט עם זה באמת מה שהיא רוצה לעשות. והתנאי השני של ביטול ועדות להפסקת הריון לפי הגישה שלנו, זה שהיא תקבל מידע שיש ארגונים שרוצים לעזור לה, כגון אגודת אפרת. אנחנו נותנים סיוע שהוא מאוד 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 משמעותי לאנשים שפונות אלינו. נחזור טיפה אחורה, אגודת אפרת קיימת 45 שנה, תקני אותי אם אני טועה. מ-1977, בשנה שחוקק חוק ההפלות, דוקטור שוסהיים קיבל את הרשות עליו השלום, דוקטור שוסהיים עליו השלום, קיבל את הרשות של אגודת אפרת. הוא בתור רופא רצה להבין איך יכול להיות שאישה בכלל עולה על דעתה, למה היא רוצה לעשות הפלה? איך זה עולה, איך עולה הצורך, איך עולה הצורך בזה בכלל? והוא הגיע למסקנה שבעצם שחסרים שני דברים. אחד, שיש מצוקה כלכלית. אנחנו בישראל, ברוך השם, מאז ומתמיד, מצב הכלכלי פה לא אחיד, בוא נגיד ככה, יש אנשים בסדר ויש הרבה שלא. וחיים ממש עד קצה גבול היכולת. וכשאישה נכנסת להיריון ובעלה בדיוק איבד את המקום העבודה, או היא התחילה מקום העבודה והחוק עוד לא מגן אליה, זה קטסטרופה, זה נראה כמו קטסטרופה. איך אני אעשה את זה? אבל למה בעצם, חוקרים צעד אחורה, למה בעצם אכפת לאגודת אפרת? מה אנשים בוחרות לעשות עם ההיריון שלהן? שנייה, אני אתן לך את הדבר השני, שהסיבה מאחורי זה, ואחר כך בהחלט אני אתייחס. והדבר השני זה חסר מידע. עכשיו, אנחנו מדברים על 1977, עוד לפני האינטרנט. היום כל אחת ביד שלה יש את איך נראה עובר בשבעה שבועות, בשמונה שבועות, איך הוא נראה. אבל אז לא היה, באמת לא היה. והיום המידע שחסר, זה איך היא תרגיש אחרי הפלה. מבחינה נפשית. מבחינה נפשית. בעיקר מבחינה נפשית. וזה מביא אותי באמת לתשובה לשאלה הנוספת שלך, מה אכפת לאגודת אפרת, או מה אכפת למישהו בכלל, מה האישה רוצה לעשות. אז קודם כל, ההחלטה היא תמיד של האישה. אבל מהניסיון שלנו, ואני חושבת שדיברתי עם אלפי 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 נשים, נשים שעוברות הפלה יזומה מצטערות ומתחרטות על זה. כל אישה, מכל סיבה גם?
אני לא יודעת לענות על 100% הנשים בעולם, זה לא, אני מדברת על אנשים שפנו אלינו המון פעמים, אנחנו מקבלים פנייה, מקבלות פנייה מאישה שמחפשת כל דרך להימנע מהפלה נוספת. עברה הפלה, או שהיא בפנים מרגישה שזה לא הדבר הנכון בשבילה. ואני אגיד לך, אחרי ששוחחתי באמת עם אלפי נשים שעברו הפלה יזומה, ומספרות על הקושי הזה, על הכאב שלהם, אני אומרת, אם אנחנו מצליחות באגודת אפרת להציל אישה אחת מהכאב הזה, אז עשינו כבר הרבה מאוד. מה אחוז הנשים, דיברת על בעיות כלכליות, מהסיבות להפלות? כמעט כולם, כמעט כולם. אין סיבות אחרות, חברתיות, צעירות מדי. צעירות מדי זה מעט, מעט מאוד, זה אחוז מאוד קטן של אנשים שפונות אלינו, כי עיקרון הגילאים של אנשים שפונות אלינו זה כמו גילאי הפוריות, והילודה בין 20 ל-40, מעט אחרי 40, מעט לפני 20, זהו, זה ה... אותו bell curve, מה שנקרא, גרף פעמון. גם אישה שהיא מבינה שהיא הולכת לגדל לבד את הילד, כן? שזה אחוז מסוים, אולי בערך חצי. היא לא אומרת, אין לי מקום בלב לתינוק הזה. היא אומרת, אין לי מספיק כסף לגדל את הילד הזה. זאת הסיבה שהיא... מתלבטת על ה... שלא לדבר על הלחץ שרוב הנשים שפונות אלינו, הן מקבלות לחץ מסיבי מאוד מבן הזוג, אם זה הנשוי או הלא נשוי, לעבור הפלה יזומה, כנגד רצונה הפנימי. כן. ולכן הפנייה. דוקטור שוסן קרא להפלות מגיפה בזמנו. אתם עדיין מתייחסים לזה בתור מגיפה בישראל? אני מאוד אוהבת לדבר בצד החיובי. אני אוהבת לדבר על מעל 80 אלף נשים שעברו דרכנו, קיבלו את הסיוע שלנו ולא יודעות איך להודות לנו. איך הן ושולחות לנו תמונות שנה אחרי שנה ומאושרות עם ההחלטה שהייתה להם להביא את הילד שלהם לעולם. אני מעדיפה ללכת לכיוון החיובי. כן. אתם פועלים גם בצורה אקטיבית, אתם פונים לנשים, אתם נמצאים בבתי חולים, קומות כאלה, או שרק... לא, אנחנו לא נמצאים, אין לנו מתנדבות בבתי החולים בכלל. הרבה מאוד פעמים, תראה, לרוב נשים פונות בעצמן. אני מתלבטת, אני מדברת בגוף ראשון. כן. לפעמים אישה שהיא נמצאת עם ההתלבטות הזאת, היא מדברת עם חברה, היא מדברת עם שכנה, היא מדברת עם אימא, ואחת מאותם אנשים שהיא דיברה איתם, מתקשרת אלינו, מבקשת מאיתנו להציע לה עזרה. אז אנחנו משיטות ליד, לעזרה, מציעות לה, מחברות לה מתנדבת, זה חלק מאוד מאוד חשוב מהסיוע שאנחנו נותנים. אנחנו מחברות לה מתנדבת שתתקשר אליה, מתיידדת איתה, משוחחת איתה, שומעת אותה, קודם כל שומעת אותה, ונותנת לה הכוון וייעוץ ועוזרת לה להשיג את הסיוע שלנו. איזה נימוקים, איך אתם בעצם משכנעים או עוזרים לנשים כאלה לא לעבור הפלה? יש לי עובדת, אחת המתנדבות שלי היא עובדת סוציאלית, והיא כותבת נורא נורא יפה בכל הדוחות שהיא שולחת לנו. היא אומרת, אני התחברתי לאמביוולנציה של האישה. זאת אומרת, האישה היא חצויה. היא לא שקטה עם ההפלה, כי היא מרגישה בלב שלה שזה לא הדבר הנכון, ושהיא תצטער על זה וזה יהיה לה קשה אם היא תעשה את זה. והמתנדבת, התפקיד שלה היא להקשיב לה ולעזור לה, לשמוע את כל הקולות הפנימיים השונים, ולהגיע להחלטה שלה, שיעשה לה הכי טוב. כן. את כבר 21 שנה, נכון? באגודת אפרת. נכון. איזה סיפור זכור לך במיוחד? וואו, יש כל כך הרבה. איזה תהליך שליווה אותך, מישהי שחזרה אלייך אחרי שנים. כן, כן. אני המון פעמים, אני מקבלת טלפון, רותי, את לא מכירה אותי, את לא זוכרת אותי, אבל אני, כל יום אני חושבת עלייך. זה טלפון שאני מקבלת המון המון פעמים.
המון פעמים הילד הזה הוא האור של הבית שלנו, את לא יודעת מה את עשית בשבילנו, שהקשבת לי ושעזרת לי וששמענו לכם, ההמלצה שלכם, והבאתי את הילד הזה לעולם. זה דבר שחוזר כל הזמן, כל הזמן. כן. תגידי, ביקורות, במהלך השנים הרבה ביקורות נשמעות כלפיכם. מה אתם אומרים? איך אתם גם ממשיכים כלפיכם את העבודה וגם עונים לביקורות? זה, מי שמבקר אותנו לא מכיר אותנו. זה מה שאני אומרת. כי באמת הביקורת, נגיד, נקרא לזה משמאל, של כביכול מתערבים בחיים של בהחלטה האישית של האישה, אנחנו באות עם הצעת עזרה. מותר להציע עזרה לבן אדם. מותר להציע, צריך להבין, אנחנו מגיעות לאנשים שהן נמצאות בסערת רגשות כל כך גדולה. זה התקופה הסוערת אולי הכי קשה בחיים שלה. זו התלבטות נורא, נורא, נורא קשה. כן. והיכולת שלנו לתת לה עוגן ולתת לה קרש הצלה, אני אספר לך סיפור על מהצד של הביקורת, רעיון מהגיהנום, 11 בלילה, אני בכלל לא בן אדם של לילה, אני יושבת בספה שלי, טלפון, רעיון טלפוני עם משהו ממרכז הארץ, איזשהו תוכנת רדיו ממרכז הארץ, והאישה, את קולטת, היא רק רוצה להפיל, כאילו רק רוצה להפיל אותנו, מבחינתה, אגודת אפרת צריכה להיות מחוץ לחוק. כן. היא מספרת לי, טוב, עכשיו אנחנו נעלה על הקו, אישה שהעדיפה להישאר באילום שמטופלת של אגודת אפרת. אמרתי, יופי, מה? אוקיי, אז היא מספרת שהיא רווקה, נכנסה להיריון, והיא הייתה נורא בסערה, לא ידעה מה לעשות, ובדודה שלה התקשרה לאגודת אפרת, וחיברו לה מתנדבת, והיא שוחחו ודיברו וזה, ובאיזשהו שלב היא הרגישה מוצפת, והיא ביקשה מהמתנדבת לא להתקשר אליה יותר. אז אתה שומע בצד השני את המראיינת, רק מחכה לשמוע. ומה קרה? אני אומרת, לא, היא לא התקשרה אליה יותר. אחרי שבועיים אני התלבטתי עם עצמי, החלטתי להמשיך את ההיריון, התקשרתי אליה והם עוזרים לי. קורה. כן. טוב, רותי תידר, תודה רבה שהיית איתנו. וואי, בשמחה.